דליה זילברשטיין, אחות בפגייה בבית החולים מאיר. שלום וברכה, בואי ספרי לנו, קודם כל, מהו פג מבחינת ההגדרה הרפואית? פג הוא תינוק שנולד טרם מלאו לו 37 שבועות הריון. בתוך האוכלוסייה הזאת יש מגוון רחב משבוע 24 עד שבוע 36 פלוס. יש גם פחות מ-24. יש גם פחות מ-24, אבל אם נדבר על אולי יותר מקובל. איך הדבר מתבטא מבחינה תפקודית שאנחנו מדברים על פג? אמרת בין השבוע ה-37, סליחה, מתחת לשבוע ה-37. אז כל מערכות הגוף של פגים אינם בשלות, ובאופן בולט מערכת הנשימה אינה בשלה, ואז פגים לעתים קרובות זקוקים לתמיכה נשימתית באמצעים שונים. מכשיר הנשמה וחמצן. אחר מעל מכשיר הנשמה דרך חמצן, כן. נכון. מערכת העיכול אינה בשלה, ואז יש להם לפעמים קשיים לספוג את האוכל שאנחנו נותנים. מערכת הלב לא בשלה, אז הדופק יכול להיות לא סדיר, הורדות של דופק. זה הביטויים השונים של חוסר הבשלות. וגם מערכת החיסון אינה בשלה, ואז יש להם נטייה מאוד גדולה לזיהומים. אחת המערכות המאוד לא בשלות זה מערכת העצבים המרכזית והמוח, שהוא איבר מאוד לא בשל אצל פגים. איך היו נראות הפגיות, או איך נראות הפגיות המסורתיות? פגיות היו נראות, ועדיין חלק מהם עדיין נראות, כמקום עם גריעה מאוד חזקה, אורות, רעשים, קולות רמים, צפצופים, מוניטורים, אזעקות, הרבה מאוד פעילות, משהו דומה לסדרת ER שראינו בזמנו. כמו חדר מיון, אקשן. כן, ככה הם היו נראות, נוכחות ההורים הייתה מועטה ומוגבלת, וגם כשהם נוכחים הם לא לוקחים חלק פעיל בטיפול. אין הקפדה או תשומת לב למחזוריות השינה והערנות של התינוק. הרבה מאוד התערבויות, פעילויות, הרבה הפרות למנוחתו של התינוק. כלומר, אנחנו הבנו, כלומר, ברגע שהבנו שיש יותר מדי הרבה גירויים שליליים, השתנו הדברים. מה רואים היום? איך עושים את זה היום? כי בכל זאת, מדובר בתינוקות שצריכים להשגיח עליהם, שהצוות מטפל בהם צריך לראות אותם, שיש להם כל מיני מכשירי ניטור, ניטור של לב, ניטור של נשימה, שמופיעים על מוניטורים, שמרצדים, שמצפצפים בכל הזעקה. שוכב תינוק ליד תינוק, מספיק שאצלו שום דבר לא קורה, בתינוק שלידו יש אזעקה, זה משפיע גם עליו. איך אפשר למנוע את כל אותם רעשים והפרעות וגירויים מיותרים? כן, אז מסתבר שאפשר לתת טיפול רפואי מאוד אינטנסיבי ומאוד מתקדם ומאוד טכנולוגי ליד טיפול שהוא התפתחותי ואנושי ויותר ידידותי לתינוק המתפתח. כיום יש הקפדה הרבה יותר גדולה בפגיות על רמת הקולות ורמת הגירויים שבסביבת התינוק, ויש המון התערבויות שניתן לעשות במובן הזה. למשל, הפגיות היום יש הקפדה מאוד גדולה על דיבור בלחש, על אימום האורות, על כיסוי האינקובטורים כדי להגן על התינוק הזה. מכסים את האינקובטור. מכסים בכיסוי יעיל וטוב, לא באופן מוחלט, תמיד משאירים איזשהו פתח כדי לראות את ההתנהגות. למרות שזה פגים שמנותרים. למרות שהוא מנותר, ויש לנו את כל האפשרות על המסך לראות איך הוא נושם, ואת החמצן שלו, את ריווי החמצן ואת הלב ואת הכל. נכון, זה מבחינה פיזיולוגית, אבל מבחינה התפתחותית או נאורו-התפתחותית, מאוד חשוב להסתכל להתנהגות של אותו תינוק. אז בואי תגידי לו, מה אותו טיפול התפתחותי תומך? כן, אז כמו שמנהלת המחלקה שלי, פרופסור דולפין, אומרת, הגישה ההתפתחותית היא גישה נותנת לפג מה שהפג היה מבקש לו יכול היה לבטא את זה. אם נתייחס להגדרה קצת יותר רשמית, זו גישה התפתחותית שממוקדת משפחה, שמטרתה לשנות או להתאים את תנאי הסביבה של הפגיה ואת הטיפול הניתן בפגיה לצרכים ההתפתחותיים המוקדמים של פגים. ולתינוק פג הייתי אומרת שיש בתחילת דרכו שלושה צרכים התפתחותיים עיקריים או בסיסיים. אחד זה להיות מוגן מפני
הגירויים של הסביבה, כי המוח הלא בשל שלו אינו יכול להתמודד עם הגריה הזאת המסיב. חלק ממוח בשל גם לא יכול להתמודד עם אותם גירויים שיש לנו. זה נכון, אבל כאן יש לנו מוח שהוא מאוד רגיש ופגיע. אז הגנה מפני גירויים זה צורך אחד בתחילת הדרך. צורך שני, הייתי אומרת, שזה האינדיבידואליות או הייחודיות. אין, כשאנחנו באים באינטראקציה עם תינוק פג, אין איזה מתכון אחיד וגורף לכולם. כל פג מתנהג אחרת, מגיב אחרת, יש לו יכולות אחרים וסף סיבולת אחר, ולכן מאוד חשוב להתאים את דרך או סגנון הטיפול שלנו בתינוק לפי האותות שהוא משדר. ובאמת המפתח לאינדיבידואליות הזאת זה להבין ולזהות את התגובות ההתנהגותיות של פגים. אז באמת, איך את יכולה לראות את זה התנהגות של פג שהוא שקט, שהוא נינוח, שטוב לו, שהסביבה תומכת בו? כן, אז פג כזה זה מה שאנחנו קוראים, הוא מאורגן מבחינה נאורו-התנהגותית. מה שנקרא בעברית פג מבסוט. נכון, טוב לו, נינוח לו, אנחנו יכולים לראות את זה על המדדים הפיזיולוגיים שלו, על ההתנהגות המוטורית שלו, כלומר איך הוא זז ואיך הוא שוכב ואיך הוא אוסף את הגפיים. אנחנו נראה תינוק קרוב לוודאי שישן בנינוחות, או שער אבל רגוע מאוד, עם גוף מקורבל ואסוף, עם גפיים מקופלות ועם מדדים פיזיולוגיים די יציבים. מילה אחת לגבי הקשר עם האם, איך אתם דואגים שיהיה קשר טוב עם האם? אז זה הצורך השלישי שאני רציתי להזכיר קודם, זה צורך מאוד מאוד חשוב של קרבה פיזית לגוף האם ומגע אימהי. מסכין תוסכין, אור לאור. כן, יש כמה דרכים לאפשר זאת בפגיה. החשוב שביניהם, אני חושבת, זה הקנגרו או שיטת הסכין תוסכין, שהתינוק מוחזק חשוף בערום על החזה הערום של האם. יש גם דרכים אחרות לאפשר מגע וקשר מוקדם בין פג לאימו בפגיה, בין אם זה על ידי מגע נכון ומגע תומך ומגע שמאוד מכיל את התינוק וגורם לו לנינוחות הזאת שדיברנו עליה. תודה רבה לדוקטור דניאל זילברשטיין, וכעת אנחנו נעבור לנושא האחרון שלנו להיום. זירי שומר משמשים כתבלין מאז תקופת רומי העתיקה. היום בפינת התבלינים שלנו נשמע על יתרונותיו הבריאותיים של השומר, ועל כך יספר לנו אבי ציטרשפילר, התבלינאי שלנו. אבי, יספר לי על השומר. אני רואה פה את השומר שיש כאלה שמאוד אוהבים אותו, כמוני למשל. יש כאלה שלא סובלים אותו. דליה, את אוכלת שומר? לפעמים, כן, אבל ככה.